הערב הזה הוא ערב של התרגשות גדולה. הכאב ובחוסר ההשלמה על מותו של דוד עודם חדים וחריפים, והנה משהו ממנו חוזר ועולה ומתחיים מול עינינו מדפי הספר העשיר הזה שלפנינו, אבן דרך חותם. ואנחנו אסירי תודה לאורחים גיא שטיבל ואלחנן ריינר, וכמובן לחנה, על שטרחו והביאו לנו את האוצר הזה. כפי שדובר כאן הרבה והכל יודעים, דוד עצמו בשבועות הכי אחרונים של חייו היה שותף לרעיון של הוצאת הספר ושותף בבחירת המאמרים. גיא שטיבל מן האורחים והיוזמים וגם אלחנן וחנה סיפרו לנו על שעות של קורת רוח ושמחה שעברו על דוד כאשר ראה את מתווה הספר ואת החומר שכבר הצטבר ונאסף, ואת ההתגייסות בבית ספר שדה כפר עציון וביד בן צבי ואצל החברים. היה ברור שספר של דוד ייפתח בשיר. דוד בחר באמיר גלבוע. הדברים נקראו כאן היום. ואז היה מרוץ מול הזמן העובד להספיק להשלים את העבודה כדי שדוד יראה בעיניו. אם לא יחזיק בידיו את היצירה הגמורה, לפחות שיראה את ההגעות. המרוץ הזה נגד הזמן לא צלח. אבל כך מעידים החברים שהיו עמו בימים האחרונים, הידיעה כי הספר עומד לצאת הביאה לו שמחה רבה. הייתי מורה של דוד והייתי תלמידו, והיינו חברים. ואולי בשל זאת התבקשתי לכתוב את דברי המבוא לספר הזה שבידיכם. צריך למהר, אמרו הגיא ואלחנן וחנה, הזמן אוזל. הם לא אמרו שדוד אוסף כוח ומחכה, אבל זו הייתה הרגשה. אני מבקש לחזור כאן על דברים שאת חלקם בקיצור כתבתי גם בדברי המבוא לספר עצמו. את הנוסח הראשון של דברי המבוא האלה כתבתי כאשר דוד עוד היה איתנו. גזר הדין כבר היה ידוע, אבל לא נתפס. ובכוח התקווה עמד דוד מול עינינו פעיל ויוצר כתמיד. ולפחות קיווינו שמעשה הספר ידחה את גזר הדין. אבל המחלה היא בינתיים בלתי מנוצחת. ימים ספורים לאחר מכן הכניע אותו גופו ונותרו רק הכאב והגעגוע והמיית הלב הגדולה. הקובץ הזה, המכיל חלק מחיבוריו של דוד, שהתפרסמו בבמות השונות, מציג לפנינו משהו מטובו וחוכמתו של דוד החוקר, איש הספר ואיש השדה. אך למרות העובדה שהספר שלפנינו מוקדש לענייני מדע, אני מבקש לפתוח כאן דווקא בסיפור על פגישה לילית אחת עם דוד, אשר הותירה בי רושם אז ונחרטה בזיכרוני כמחוות אש. והמליצה הזאת היא נכונה. במלחמת לבנון הראשונה, המכונה מלחמת שלום הגליל, שירתי כקצין חינוך של אוגדת מילואים שאחת מחטיבותיה הוצבה בצידון. דוד, שהיה סגן מפקד גדוד בחטיבת המילואים, המכונה הדרומית של הצנחנים, הגיע למקום עם גדודו. ימים אחדים לאחר מכן, כאשר שוחררה היחידה שלי, ביקשתי את דוד, והוא שכנע את גור, המג"ד, כמפקדו, שיסכים לצרפני לגדוד שלהם. מראשיתה המלחמה היא הייתה רעה בעיניי, ואני רוצה להאריך בכך בערב הזה. לא הסתרתי את דעתי, אך ידעתי שלא יקנה לי זכות לדבר נגדה אם לא יהיה בעצמי עם החיילים המשרתים בלבנון. לאחר זמן עלה הגדוד צפונה לסביבות העיירה דמור, בהתארגנות לכיבוש מערב ביירות, הייתה תוכנית כזאת. אני התקדמתי אז בעזרת קביים מזכרת מפציעה אחרת, אבל איכשהו הבאתי תועלת בהדרכות בלבנון, ובעיקר סייעתי לדוד בתחום המודיעין, אז התחילו המזלטים והם נוסעים לראות בטלוויזיה, באוגדה, מה קורה במערב ביירות. הוטלה עליי ההדרכה של חיילי הגדוד מן התצפית במרומי הסילו בנמל על נתיב הלחימה המיועד להם בביירות, ברחוב ממוקש ההולך ממזרח למערב אל הים, בין בניינים רבי קומות נטושים ומאיימים.
אולי גרם לכך המתח שהעלתה בנו תוכנית המלחמה, ואולי הייתה זו תחושת החברות המתגברת בנסיבות כאלו. אבל לילה אחד ישבנו בחבורה קטנה ודוד החל לספר בעריכות את סיפור הקרב בסואץ במלחמת יום הכיפורים. ככלל המסגרת הייתה ידועה, שרי קיבל על כך את איתור המופת, אבל לדבריו הייתה זו הפעם הראשונה שדיבר על כך ארוך ומפורט ובגילוי לב כה גדול. דוד היה אז סרן צעיר בגדוד צנחני המילואים של יוסי יופה. יוסי, איש מופת לעצמו, מן הבנים הכי נפלאים של הארץ הזאת בעיניי, היה נערץ ואהוב על כל מכריו. לימים נהרג כשעלה עם רכבו על מוקש במהלך אימונים. לגדוד הצנחנים שם היו אבדות רבות. עיקר הכוח פונה מן ההתחלה, אבל חלק אחר בהם פצועים רבים נלכד בתוך העיר והתבצר בבניין המשטרה של סואץ. אמם היה יוסי המגד שנפצע ואיבד את הכרתו לשעות אחדות. דוד החליף אותו בפיקוד על עשרות הלוחמים הנצורים, ובהם כאמור פצועים רבים, שהיו מוקפים בכוחות מצריים גדולים. הכל על כתפיו, הפיקוד, ניהול הקרב נגד המצרים שמסביב, והכנה לפריצה חזרה אל מעבר לקווים. זיכרונו של דוד היה חי, כאילו הוא חוצב את הדברים מתוכו, אך דיברו ענייני ומדויק. הוא צרף פרט לפרט, כאילו לא עברו 9 שנים. קולו שקט ואנחנו הקשבנו שותקים ונדהמים. זיכרון הלילה הזה נטבע בי וחזר ועלה פעמים רבות. חשבתי איך פיקד בקול שקט וצלול, בהיר וענייני, גם כשהיה נתון תחת אש חזקה. כ20 שנה מאוחר יותר פרסמו רונן ברגמן וגיל מלצר בספרה מלחמת יום כיפור, זמן אמת, תעתיק של שיחה בקשר בין אלוף פיקוד הדרום, שמואל גורודיש, עם אחד קצין בשם דוד. המחברים מציינים, אני מצטט, כי יחסית למצב הקטסטרופלי במצוי הכוח הנצור, קשה שלא להיות מופתע מקור הרוח שמגלה הקצין בשיחה עם אלוף הפיקוד. אני רוצה לצטט כאן בקיצורים הכרחיים כמה משפטים מתמלילי הקשר. אלה הקלטות שנשמרו בידי הקשר של גורודיש. את הסלילים ביקש האלוף לשמור לטובת ההיסטוריה והבירורים שיבואו אחרי המלחמה, והחומר לא הועבר למחלקת היסטוריה של צה"ל, אלא נשמר במשך שנים כחומר גולמי שלא עובד. השעה 23:55. דוד, בקשר. אנחנו נמצאים בבית מוגן היטב, מוגנים היטב, מצבנו בתוך הבית טוב. הבעיה של לצאת בציר שרג זה גיהנום, זו כניסה לאזור של מחנות צבא. ראינו גם ביום וגם בלילה כוחות מחופרים גדולים על הציר. לדעתי מחר בבוקר להכניס כוח עם הלם רציני של טנקים ואחריהם רכב קטן לחלצנו. גורודיש, מה עם אספקה ותחמושת? דוד, אספקה ותחמושת במצב חמור, ננסה לקחת מהכלים השרופים שלנו. גורודיש, בסדר, תישאר עד הבוקר ועד אז נחשוב מה לעשות. דוד, אולי אפשר לעזר בסיוע האוויר, אני ממתין להוראות. גורודיש, יישאר במקומך, האם לדעתך יש דרך אחרת לצאת דרכה הלילה? דוד, אני לא חושב, כי אני חושב שאנו מוקפים לגמרי. גורודיש, מה שמך? דוד, גורודיש, אני מקבל את ההצעה שלך, אם אתה מאורגן להלילה. דוד, אין בעיות. גורודיש, מה מצב האנשים? עייפים אך יחסית בסדר. פצועים קשה? יש לי, דוד, יש לי 2, אך יש פה רופא עם צוות שעושה עבודה נפלאה. דוקטור גבי קנן, איננו עוד, קיבל על כך את איתור העוז. גורודיש מברר עם דוד את מקומו, מתקשר לרמטכ"ל ואחר כך לברן, מפקד האוגדה, ומקבל אישור לקבל סיוע מחיל האוויר בבוקר. עם מפה בידו, הוא מתווה את דרכי החילוץ האפשריות. בסופו של דבר, הוחלט על ניסיון לפרוץ את המצור בלילה. יוסי יופי חזר להכרתו. יצאו כ-90 איש, מהם 23 פצועים, אחדים פצועים קשה, 2 על אלונקות. יוסי המגד מדדה על רגלו הפגוע קשה. הם הצליחו לצאת מהעיר ולחבור אל כוחות צהר.
בשעה 04:28 גורודש אומר לדוד, אני מבין שזה נגמר. דוד, חיובי. גורודיש, תודה רבה. דוד, לילה טוב, תודה רבה גם לך. לא כדי לפאר את דוד עמית הבאתי את הסיפור הזה. הוא סופר כאן כיוון שהוא מאפיין את דוד ואת עבודתו לא רק במלחמה, טובת מסירות והקרבה ויכולת להפעיל שיקול דעת קר בשעות קשות. השקידה וההתמדה ושיקול הדעת, הירידה לפרטים והחשיבה המקורית, העומק והמקצועיות אפיינו את עבודתו. ותמיד נשמרה גם מידה הנכונה של ענווה שחוקר טוב חייב להיות מצויד בה. אכן, החיבורים המובאים כאן בספר מצטיינים בהתנסחות מדויקת ובלשון בהירה, והם מחייבים אותך, הקורא, לחזור ולברר ולשקוט שנית גם אם מראש דעתך אחרת. אני מודה כי פעמים אחדות, כאשר עברתי מחדש על הדברים המתפרסמים כאן בספר, בהגאות, עלה בי רצון אז להעיר לדוד שכדאי לחזור ולשקול ואפשר לפרש גם אחרת, ובוא נדבר. ואז הכאב הלכתו מאיתנו מתחזק והולך, אפילו שכבר עברו ימים לא מעטים וצריך להשלים. רשימת פרסומיו של דוד מפליאה באורכה ובגיוונה, ורוחב היריעה הוא עצום. הרשימה הביבליוגרפית הנלווית לספר שלפנינו מציגה את עושרה ואת ריבוי פניה של פעילותו. בין כתביו אנו מוצאים מכלול רב כמות של פרסומים. יש כאן חוברות הדרכה ומסלולי סיור, ויש מדריך חדש ומפואר לדגם ירושלים בימי בית שני, ויש פרסומים של חפירות ותגליות ארכיאולוגיות, וכן עבודות המחקר ל-MA על מקוואות בהר יהודה, ועבודת הדוקטור שלו על בתי הכנסת העתיקים ביהודה. מקום מיוחד שמור ברשימת כתביו לספרים שערך וכתב עם חנה, רעייתו לחיים וחברתו לכתיבה. אחד הוא ספר שערכו ועיקרו מסלולי סיורים עם המקורות, בעיקר המקרא וספרות חז"ל, בצפון הארץ, ואחר הוא ספר ילדים מרהיב על גלגוליו של רחוב בירושלים, מראשית היותה לעיר ועד היום. דוד הגיע אל הארכיאולוגיה מן השדה. יהושע כהן, מי שעמד יחד עם מיכאל גל, זיכרונו לברכה, על ערש הקמתו של בית הספר השדה במדרשת שדה בוקר, בסוגריים אומר שבית הספר הזה חוגג בסוף השבוע הזה 50 שנה להיווסדו. יהושע אם כן יזם הקמת בית ספר דומה בכפר עציון. דוד ריכז את חוגי נוער בבני עקיבא, וכך נפגש עם יהושע בחיפוש אחר נתיב מסלולה של מחלקת הל"ה וגילוי גבעת הקרב האחרון. יהושע, שהיטיב לראות פנימה אל נפשם של אנשים, גייס אותו להיות מדריך ומנהל בבית ספר השדה בכפר עציון. מאז הקדיש דוד הרבה מזמנו לסיורים באתרים, לגילוי שרידי העבר וחשיפתם. הוא החל כחובב, נטל חלק בחפירות, והמשיך כסוקר, חוקר וארכיאולוג עצמאי. בראשונה ניסה דוד לשלב את אהבת הארכיאולוגיה עם עבודת יומו בבית ספר השדה ובקיבוצו כפר עציון. ב-1983 למד בישיבה הגבוהה של הקיבוץ הדתי, ואחר כך שימש כמזכיר היישוב ועבד בענפי המשק השונים, גם כשנפשו יצא אל הארכיאולוגיה. אני פגשתי בו בראשונה ב-1973, כאשר מוניתי לחפור במערה בחלקה חצובה בידי אדם ליד עין ערוב, לא רחוק מכפר עציון, שנמצאו בשרידים מימי מרד בר כוכבא. אבל ככל הזכור לי, שמעתי את שמו, והיום הזיכרון שלי זה כבר לא ערובה, אבל זכור לי ששמעתי מפי יהושע כהן את שמו של דוד, כן, יהושע, איש הנפלא והיחיד במינו, מי שהכיר, כן. כשהיה חוזר יהושע מכפר עציון לקיבוצו, לשדה בוקר, נהג לבקר אותי בבית החולים בבאר שבע, לספר על המפעל החדש. פה ושם ביקש להסתייע בניסיוני מתקופת הייסוד של בית ספר השדה בשדה בוקר. הדברים נראו אז פשוטים יותר, והשאלות הגדולות טרם עלו על פני השטח. בשנת 1976
יזם דוד חפירה בחורבת ברכות, ממזרח לכפר עציון. מעל פני השטח בצבצו שרידי קירות של מבנה אבן גדול, בנוי באבני גזית עם סיטוט שוליים וזיז גז. הסיטוט הזכיר במשהו את הבנייה החשמונאית בירושלים ובסרטבה, ודוד ביקש ממני לחפור במקום, יחד עם יזהר הירשפלד, שניהם הצעירים ממני כבר אינם איתנו. בית ספר השדה בכפר עציון ארגן את החפירה, והחופרים היו חניכים וחניכות מתנועת הנוער בני עקיבא. זה היה ניסיון חינוכי חדש בתנועה הזו. השמחה הייתה רבה עד שהתגלו בתוך ימים אחדים צלב מרשים, החקוק על אחת מאבני הגזית ופסיפס מרהיב של כנסייה ביזנטית. יזהר ואני שמחנו בממצא. אבל דוד גילה לנו כי אנשי בני עקיבא מאוכזבים ועומדים לפרוש מן המפעל. כמעט ביקינו את החפירה העומדת להסתיים בטרם הבשילה, ואז בא דוד ובישר לנו כי שכנע את אנשי התנועה להישאר במפעל. בסדר, הם לא יהודים, אמר להם, אבל גם זוהי ארץ ישראל. בשעה הזאת ידעתי כי דוד קרת ברית עם המקצוע. לימים סחפה אותו עבודה גם אל תחומי הארכיאולוגיה הנוצרית, ובמסגרת עבודתו חפר לא מעט מנזרים ירושלמים, ואני משער שגדעון אבני, המדבר כאן אחריי, יזכיר ויזכור פעילות זאת, נזכרה גם קודם, גם במושב הקודם. הארכיאולוגיה לא הרפתה ממנו, ושנים מעטות לאחר מכן כבר נרשם כתלמיד מן המניין במכון לארכיאולוגיה של האוניברסיטה העברית בירושלים. כאשר החל את לימודיו בשנה א', כבר ידע הרבה מעבר למה שידעו חבריו לכיתה. עלה בי חשש מסוים, וחלקתי אותו עם דוד. סיפרתי לו על חבר קרוב שהיה לי פעם, ממקצוע אחר ובאוניברסיטה אחרת, שהיה חייב להשלים תואר אוניברסיטאי. ידיעותיו העצומות, הלא שיטתיות, בתחומים מסוימים, בהחלט עלו על אלה של כמה ממוריו. החבר, דעתן מאוד, לא שמר זאת לעצמו, והמקרה הוא לא לגמרי הסתיים בטוב. דוד חייך והרגיע אותי. מן ההתחלה למד דברים מיסודם, יחד עם חבריו לכיתה שרובם היו צעירים ממנו. כך, בעצני הלכת, בחישרון ובשקידה, השלים את לימודי שנה א', שנה ב' וג' כסדרן, ולא הבליט עצמו אפילו במקום שרשאי היה. והחל בלימודי ה-MA, כאן כבר הייתה פריחתו מלאה. וכאן הפך דוד תמיד בהצטיינות, מחובב לאיש מקצוע מעולה. כבר אמרתי כי זכיתי להיות אחד ממוריו של דוד. ובאותה העת עצמה הייתי תלמידו. בשדה, כמו גם בכיתה, הוא ידע להציג את חידושיו ואת טיעוניו, תמיד מקוריים ובדוקים היטב. אני זוכר כיצד הלכתי אחריו בסביבות חברון לבחון את מקוואות הטהורה היהודיים מימי בית שני שגילה וחקר במשך שנים, עליהם כתב את עבודת הימי המצוינת שלו. כאמור, דרכו של דוד על המדע קדמה ללימודיו הפורמליים. אהבת הארץ בערה בו. שורשי הברית שלו עם הארץ נחרטו עוד בטרם עמד על דעתו. תינוק בן חודשיים שפונה עם המשפחות מבארות יצחק שבנגב המערבי, שלא יהיו למעמסה על הגברים שנשארו להגן על המקום מפני המצרים ב-1948. ואחר כך המעבר לבארות יצחק שהשתכנה בוילהלמה, וכפר פינס ושוב בארות יצחק, הפעם במקומה החדש בשרון, ותקופת התבחון שלו ביבנה ששילבה לימודים, עבודה קשה בשדה, והיה פרק המלחמות על הארץ, ששת הימים, המרדפים בבקעת הירדן, ההתשה, שם, כבר הזכירו את זה, נמנע לנמרים, כן, המפקדים המנוסים שהתנדבו לשרת במוצבי קו בר לב, עוד בטרם נהיה לקו ביצורים של ממש. את הזרימה היומיומית של פצועים, לא אחת פצועים אנושים וחסרי סיכוי, קלטנו שותקים בחדרי בית החולים שלנו בבאר שבע. אחר כך הייתה מלחמת יום כיפור וקרב סואץ שכבר הזכרתי.
זה לא מחויב המציאות שהניתוח שהעליתי כאן הוא נכון ושכח היה. אבל נדמה לי כי השילוב של רקע ההולדת והילדות החקלאית עם הנכונות לתת את חייו בעבור הארץ הם תבנית נוף מולדתו של דוד. דוד היה קשור בארץ, רגיש לנופיה, לכל פניה ולכל התרבויות שצמחו כאן, אך במיוחד לתרבות היהודית שנוצרה בארץ. ביסוד עמדו התנ״ך, כמובן, וספרות חז״ל שעשה בהם שימוש גדול. אבל גם הספרות הישראלית החדשה והשירה שנכתבה כאן היו קרובים מאוד לליבו. והרי את ספר המאמרים המדעיים שלפנינו כבר אמרנו, הספר פותח בשורות שדוד בחר משיר של אמיר גלבוע ובשיר של עמיחי. דוד אהב את הארץ פשוטו כמשמעו. ללא הקריצה של הימים התלוותה למושג אהבת ארץ ישראל. אישיותו המחקרית של דוד אכן צמחה במסלול אופייני של מי שבא מן השטח, מן הטיולים ומן ההדרכה. ספר שמואל נקרא אחרת לגמרי אם קוראים אותו בתל כרמל ובמעון ובמדבר זיף ובמצדות עין גדי, אפילו אם מלכנו דוד אינו נמנה שם על גדולי הצדיקים. כשרגעה ההתפעמות של הפגישה הראשונה שלו, החלו הגילויים הקשורים בהיכרות עם השטח. הליכה חקרנית בעקבות דרכים עתיקות ומצודות, חיפוש בתי הכנסת ביהודה. בשלב החניכה הזה חבר דוד לא פעם לצבי אילן, שהזכיר אותו חיים בן דוד בהרצאה הראשונה היום. גם צבי, חברנו שנפטר בדרמת, עבר את אותו המסלול שמן הכתיבה הקלה, העיתונאית ומתגליות השטח אל ספריית החוקר ולמקצוענות הארכיאולוגית. בשנים ההן עקב דוד אחרי מהלכן של אמות המים לירושלים ולמבצרי המדבר. לפעמים היו השרידים דלים, כתמי טיח הדבוקים למצוקי הנחלים במדבר יהודה. לא אחת נדרשו כאן אומץ לב וטיפוס על קירות סלע והתעקשות שאינה מוותרת. את אלה דוד אהב. בין היתר סקר את מערכות המים העתיקות של מבצר סרטה ואלכסנדריון, ואת ודי קלט ומבצר קיפרוס, חורבת קומרן ורכס הקרנטל החולש על בקעת יריחו. עניין המים היה קרוב לליבו, ובמהרה יזם וארגן כנס הרצאות על אמות מים עתיקות ביד בן צבי. ההרצאות עובדו למאמרים וכונסו יחד עם מאמרים רבים אחרים בספר מפואר על אמות המים, עורכים דוד עמית, יזהר הירשפלד ויוסף פטריך. הספר אשר התפרסם בעברית ובאנגלית הפך לספר יסוד בתחום. מפיה של חנה למדתי כי דוד היה מאורגן עד קנאה וניירותיו מסודרים ושמורים היטב. זו מן הסתם המורשת שירש מהוריו, חניכי מרכז אירופה. גם זו תכונה שעמדה לטובתו בדרכו להישגיו המדעיים. דוד למד ארכיאולוגיה כללית, ארכיאולוגיה יוונית וארכיאולוגיה של רומא וארכיאולוגיה ביזנטית, נוצרית למעשה. הוא גילה וחפר לא מעט גם באתרים לא יהודיים, אבל אין ספק שעיקר מומחיותו ואהבתו הוקדשו לשרידי העבר ולהיסטוריה העתיקה של היהודים בארץ. ואם נביא בחשבון את עבודתו יחד עם פרופסור מיכאל סטון לבית הקברות היהודי בארמניה, פרצה עבודתו גם את תחומי הארץ, עברה את גבולות הארץ. כן. לצד ההיכרות האינטימית עם ארץ ישראל והעברה, ולצד השליטה באומנות החפירה הארכיאולוגית והמיומנות בניתוח הממצאים העולים מן האדמה, עמדה כאן לזכותו הבקיאות העמוקה במקורות חז"ל. המשנה, התלמוד והמדרשים מאירים הרבה ממחקריו, ולא אחת מוארים באלף ממחקריו. זוהי בעצם נשמתו היתרה של הספר שלפנינו, מחקריו מלאים ובאות מאלה ומאלה. מאמריו השונים על בתי הכנסת, אלה שחפר בעצמו בדרום הר חברון ולאחרונה בגליל, ואלה שחפרו אחרים, הם אולי הנושא הבולט ביותר בקובץ. תוכנית המבנים, הפסיפסים המרתקים בחוקוק, או מנורת שבעת הקנים העשויה שיש מחורבת מעון, הם נקודות מוצא למחקר עמוק ויסודי.
יותר מפעם השווה המחברת בתי הכנסת של ימי בית שני עם אלה שנבנו עשרות שנים לאחר החורבן. הוא מראה את השינוי המהותי. מכאן בתי תפילה ולימוד שהם לוואי לעבודה במקדש, ומכאן בניינים ההופכים בעצמם למקדש מעט, מצוידים בבמה ובגומחת ארון קודש הפונה לירושלים. האדריכלות ועיצוב הפנים, הריהוט ששחזורו מסתמך הן על שרידים הן על תיאורים אומנותיים, הם עבורו ראי של הקיום היהודי בארץ. ההתחקות אחרי המצב האנושי של היחידים ושל הקהילות, המבטאים באדריכלות של בנייני התפילה ובאמנותם את דעתם ואת אמונתם, היא לב ליבו של המחקר. תביעות אלו חותמות לחם יהודיים עם המילה שביעית מביאה את דוד לתהיות כיצד התקיימו יהודים באזורי ספר הארץ בחודשי המצוקה של שנת השמיטה. האם השתמשו בתבואה שנקצרה בשנה הקודמת והוכסנה, או שמה קיבלו היתר כצו שעה להשתמש בתבואה שנקנתה מידי שכנים נוכריים. אלו רק דוגמאות ספורות מידות על ראייתו המרחיבה מכאן, ועל הדקדקנות השיטתית בפרטים טכניים מן הצד האחר. והרי זו רוחה, וזה טבעה של הארכיאולוגיה. דברים שאנו חותרים אליהם כל הזמן, ולא תמיד מצליחים להגיע עד סיפם. קובץ מאמריו של דוד מלכד מחקרים שנתפסו באכסניות שונות, ובפרסומים שלא תמיד הם מצויים על שולחן עבודתנו. חלקם מחקרים ראשונים, חלקם מאוחרים יותר. אלה שנכתבו כשגופו כבר היה מסוגב. אוסף זה של מבחר מכתביו, שהיה אמור לשמח את דוד, ואשר דוד היה שותף לעיצוב תוכניתו, הפך לספר זיכרון והנצחה לדוד עמית, שכבר אינו עמנו. עד ימיו האחרונים המשיך דוד לעסוק במחקר, והכתיב, כפי ששמענו לשותפו יחיאל זלינגר, בבהירות את נוסח הדוח המדעי של חפירתו ביישוב מן התקופה ההלניסטית סמוך למושב נזור. חולשת גופו כבר מנעה ממנו לכתוב במו ידיו, אבל מחשבתו הייתה צלולה ורוחו בהירה. הוא לא ויתר ולא עצר את היצירה. דוד שמח בבני משפחתו ובחבריו שליוו בימיו האחרונים. הוא ביקש לכתוב ולתת עוד ועוד מאוצר המחשבה שהיה עצור ומתפרץ בקרבו, כי עוד היה לו המון מה לומר. בקרב האחרון הזה נכנע גופו של דוד, אבל הספר הזה שלפנינו שומר עמנו את רוחו. אני מבקש להיות כאן פה לרבים עומדים לחנה, לגיא ולאלחנן האורחים, לאנשי כפר עציון, ליד בן צבי ולחברים שלקחו על עצמם את השלמת הספר היפהיפה הזה, אבן דרך חותם. אין ספק שהספר הזה שלפנינו יהיה לדוד זיכרון שיעמוד לדורות, ושרבים, חוקרים ותלמידים, יקראו בו וילמדו את הצור בין דפיו.